צלקת על הקרקפת לא חייבת להיות גזירת גורל, אבל גם לא כל קרקפת מוכנה להשתלת שיער. יש מי שיכול ליהנות מתוצאה מרשימה, ויש מי שצריך קודם כל לעצור ולבדוק מה באמת קורה ואיך עושים את הדבר הזה. אז מתי זה אפשרי? מתי משהו עלול להפיל את כל התהליך? איתנו בנושא דוקטור מירי אהרונוב, מומחית ברפואת עור והשתלת שיער. שלום, שלום, דוקטור. כבר נגיד שזה תחום מאוד פופולרי שגם צובר תאוצה בשנים האחרונות בכלל. מה את מספרת לנו? בעצם יש איזה מין קונספציה שצלקות לא ניתן להשתיל עליהן שיער? בדיוק. הרבה מטופלים באים אליי ואומרים, אמרו לי, לא להשתיל על צלקת, זה לא יתפוס. מהי צלקת למשל? אז מפריחים מיתוס, יש מספר צלקות, כל מיני סיבות. אז נדבר קודם כל על צלקת מסוג טראומטי, שזה מטראומות, צלקות אחרי ניתוח, כוויות, הקרנות, שזה בעצם צלקת ראשונית. אין שיער, כל השיער הלך בגלל בעצם איזשהו נזק. כן. אתה יודע, הרבה פעמים שרואים אנשים, אתה יודע, אתה הולכת ברחוב, רואה בן אדם עם כזה ממש כמו, רואים את המכה שהוא חטף, ואין שם שיער, על זה ניתן להשתיל. נכון. עכשיו, קודם כל, לא משתילים כמו בשיער רגיל, כמו בקרקפת רגילה, כי יש שם פחות כלי דם לקלוט את זה. אז זה תמיד יהיה בצפיפות יותר נמוכה. צריך לפעמים גם לרכך את הצלקת, כי לפעמים הרקמה מאוד פיברוטית ונוקשה. אז לפעמים גם מכינים את זה עם מיקרונידלין, לפעמים לייזר CO2, הזרקות, יותר רך, ואז הוא מוכן להשתלה. אף פעם אי אפשר להעלים את זה, אלא לטשטש את הצלקת, וזו המטרה. אוקיי. זו צלקת מסוג אחד. מסוג אחד. כשאת אומרת שזה, ממה נגרמה הטראומה, זה לא משנה? זה אותו סוג צלקת? בסוף הרקמה מתאחה שונה מבן אדם לבן אדם. אז הקרקפת תיראה ותרגיש שונה מבן אדם לבן אדם. קרקפת בעצמה היא בעצם רקמה שהיא מאוד תחת לחץ. אז הצלקות הכי קטנות יכולות להיראות הרבה יותר גדולות, בגלל שזה מיקום כזה שהוא מאוד עם לחץ. זאת אומרת, אם התחלת עבודה על צלקת של מישהו, אז זה כבר אחרי שהבנת שהיא בשלה ומוכנה להשתלה. נכון. ומה הנסיבות שבהן אי אפשר? אוקיי. אם יש צלקות שאי אפשר להשתיל. אוקיי, אז יש צלקות מסוג אחר, שנוצרות כתוצאה מדלקות בקרקפת. דלקת כתוצאה מתהליך אוטואימוני דלקתי בגוף, שתוקף את זקיקי השערה, ובסופו של דבר נוצרת צלקת סביב הזקיק, ואנחנו רואים תהליך איטי והדרגתי של הצטלקות בקרקפת. כן, זה גם לא צלקת שנעשית בבום, בניגוד למקרה הראשון. אז מאוד איטי, לפעמים 10-20 שנה, אנחנו רואים תהליך איטי והדרגתי. הרבה אנשים שמגיעים אליי לא יודעים שיש להם את זה בכלל. באים להשתלה, נבדקים, אני מגלה להם איזה, אפילו תסמין קל, הדמומיות קלה, הם לא מרגישים כלום, לא גרד, לא כאב, לא מרגישים, עושה להם ביופסיה, יוצאת דלקת, בעצם אומרת להם, אי אפשר כרגע להשתיל, אנחנו נתחיל טיפול תרופתי, כאשר הדבר הזה יהיה תחת שליטה, לפחות שנה-שנתיים, נוכל להשתיל. לא רואים בחוץ את הדלקת. זאת אומרת, זה רק בפנים, מה המחלה, מה זה המצב הזה? איך זה נקרא? יש ליכן פלנופילריס, שזה דלקת מסוג אחד, יש לופוס. למה עברת לנורווגית? לא הבנתי. אתה שאלת איך קוראים לזה. ליכן פלאריס, אתה השם, שאלת איך קוראים לזה. תגידי, מה קורה אם משתילים בלי להבחן, נכון? זה ינשור. הדלקת ממשיכה, אנחנו בעצם משתילים בקרקפת דלקתית. כן, יש לנו דלקת ממשיכה. דוגמה לספליט שאנחנו אוהבים לפני-אחרי, מה אנחנו רואים? בדיוק. אין פה לפני ואחרי, זה בעצם מקרה מאוד מעניין, הגיע אליי למרפאה, אחרי השתלה לפני שנה או שנתיים, אחרי השתלה הכל צמח, שנה הוא היה עם שיער, ואז זה נשר. הנה אחרי. רגע, שנייה. לא, לא. זה לא קשור אחד לשני. שני מטופלים שונים. מי שמביט בי מאחור לא יודע מי אני. הוא השתיל בחול, והוא הגיע להשתלה נוספת. אני בודקת אותו ורואה סימני דלקת, עשינו ביופסיה, ובעצם יצא ליכן פלנופילריס. והתחלנו טיפול תרופתי. כאשר זה יהיה תחת שליטה, נוכל לעשות את ההשתלה. מעניין. אוקיי, והבחור השני שראינו מאחור? הבחור השני הגיע בתול, בלי השתלה, וכמו שאפשר לראות, אם אפשר לראות, לא רואים כלום. לא רואים כלום. לא רואים, וגם אין צלקת שנראית לעין,
לא, גם השיער ממש כאילו צפוף. נכון. זאת אומרת, הוא חלום. בא להשתיל במפרצים, בסדר? אבל אחורה ראיתי בעצם את הדלקת הזאת, עשיתי ביופסיה, וגם יצאה אותה מחלה, ליכן פלנופילריס. אז יכולתי להשתיל אותו, או מישהו אחר יכל להשתיל אותו בלי להבחן, והייתה יוצאת תוצאה כמו שיצאה אצל המטופל הראשון. כמה זמן עד לקבלת התוצאה? ביופסיה? לא. ברגע שעושים את עד שהם מתהלכים מבסוטים ברחוב. שנה. עכשיו, אבל כבר בחצי שנה זה נראה טוב. בסיכוי הקטן שאדם נורמטיבי, בגיל היה 40 פלוס. פלוס, קצת. בא להשתלה, הוא עובר את הביופסיה הזאת כסקר לראות שאין לו דלקת נסתרת? לא סקר, לא. אם אני חושדת, אני אעשה ביופסיה. אם עולה חשד. אבל אני בודקת. אני בודקת את הקרקפת עם דרמסקופ. כדי לא להשתיל לתוך דלקת. בדיוק. לפעמים באמת לא רואים כלום, ומטופל שלא היה שום סימן, הדלקת הזאת מתעוררת אחרי השתלה. אז כנראה היה שם איזה משהו, איזשהו משהו גנטי שהיה צריך להתפרץ, ואחרי השתלה זה התפרץ. אבל זה במקרים מאוד מאוד בודדים, בדרך כלל כשהם באים באמת לבדיקה לפני, אני רואה את זה, אני עושה ביופסיה, וזה גם די נדיר אצל גברים, באופן כללי, אצל נשים זה יותר נפוץ. מעניין. אז צריך לחשוד. טוב, החכמנו. ולהגיע לרופא אור. מירי אהרונוב, תודה רבה. 13